טוב, בעזרת השם נדבר על נושא מאוד מאוד חשוב. על הסיפור עם רבי יהושע בן לוי, שהיה מלמד את הבעלי רעתן. קודם כל אני רוצה להקדיש את זה בהצלחת כל עם ישראל, שמירה על כל החיילים, ולנשמת כל ההרוגים שנהרגו, גופות כל החולים. כמובן, יש נזכה בזאת השם לגאולה בקרוב. בכל אופן, יש פה, אני רוצה, בואו נתחיל עם הסיפור קודם כל, של מובא בגמרא. משהו עם החרב של מלאך המוות היה, לא? כן. מה היה שם? אז בואו נראה את הסיפור בעזרת השם. וקודם כל, יש כלל גדול שאני הרבה פעמים חוזר עליו. מפרט המהר"ל מפראג כותב שכל דברי חכמים זה הכל מופשט מן הגשמי. כשאנחנו מתייחסים לכל דברי חכמים מופשט מן הגשמי, זאת אומרת, זה הכל בעצם סוג של משל, מטאפורה, כן? וכל בר דעת מבין שאם אני אמרתי לך שיש לי פרפרים בבטן, אז ילד קטן יתייחס לזה כאילו יש לי פרפרים גשמיים, אבל זה מדובר על, כמובן, על סוג של ריגוש. הוא חשמל את הקהל, אני יודע, לשון חדה, הכל. עכשיו, זה הכל מופשט מן הגשמי, ולא רק זה, גם השמות של התנאים, המוראים, הצדיקים שמובעים, זה גם סוג של מטאפורה. הם גם באים עכשיו להורות לנו פה משהו. כן, שרבים היו לו כמה שמות, לא? כן, אבל אתה רואה שדורשים את השמות שלו, דורשים את השמות שלו עצמם, מה העניין? כמו שרבנו דורש, רבנו דורש את השמות של רבי אליעזר ורבי יהושע למשל, כן? שאליעזר עין זה, ראשי תיבות עין לא ראת האלוקים זולתך, יהושע זה יקומון הכי צבר לנו שוכני עפר. זה מטאפורה שמולבשת בתוך המציאות האמיתית. בדיוק. בתוך סיפור דברים, כאשר כמובן, זה לא בא לספר לנו איזשהו סיפור שקרה בהיסטוריה בלבד, או סיפור על צדיק מסוים, שמלבד הסיפור אין לנו מה לעשות איתו, יש פה הוראה, כי זה תורה. נכון. אז יש לנו פה, ודאי, יש לנו פה איזשהו לימוד מהסיפור הזה. עכשיו. עכשווי, בדיוק. והלימוד הזה הוא לא שייך רק לאנשים בדרגה מסוימת, זה שייך לכל אחד ואחד. אז אחרי הכלל מאוד מאוד חשוב הזה, אנחנו נוכל לראות את הדברים בצורה שונה. אז הגמרא במסכת כתובות, דף עין זין עמוד ב' מספרת. מכריז רבי יוחנן, היזהרו מזבובי של בעלי רעתן. בעלי רעתן, רש"י אומר שיש להם שרץ במוח, כן? כאן. ובמסכת גיטין הוא אומר, זאת אומרת, בגלל שרש"י כאן בכתובות אומר, שרץ יש לו במוחו. בגיטין דף עין עמוד א' הוא אומר, בעלי רעתן חלשים הרבה. הם מאוד חלשים. מחמת שיש להם שרץ במוח כדאמינן בכתובות. אז כמובן שכמו שאמרנו, זה מתייחס גם לבחינה רוחנית. מה זה שרץ במוח מבחינה רוחנית? ועל איזה חולשה מדובר פה, כן? הכוונה גם על מצורעים כמובן, שזה משמע שזה הצרת בדרגה הכי קשה שיש. ידוע שהמצורעים גם היו מרוחקים. ובעלים של הרעתן כביכול. בוא נראה מה זה בעלי רעתן. בוא נראה בעזרת השם כמובן, כן? אבל קודם כל זה מדובר על אנשים מצורעים, שהמצורע היה כמובן מגיע על עבוד של לשון הרע, והם בעצם, כן, אז רבי יוחנן, כמו שאנחנו רואים, הוא הזהיר אפילו מהזבובים, כן, של הבעלי רעתן, בפשטות, כי הם יכולים להעביר את המחלה שלהם, כן, יכולים לדבק. קודם כל נלמד את הרעיון בפשטות, אבל אז נראה מה זה בא לומר לנו. רבי זרע לא אבי יתיב בזיקה. רבי זרע לא היה יושב במקום שנושבת רוח, שהרוח יכולה להעביר בעצם את החיידקים של אותם בעלי רעתן. כן. רבי אלעזר לא עייל בעלה. רבי אלעזר לא היה נכנס באוהל של בעלי רעתן. רבי עמי ורבי אסי לא אבו אחלה מבי דעי מבוא. זאת אומרת, אפילו יש איזשהו רחוב, שברחוב הזה גר בעל אחד שהוא מבעלי רעתן, כן?
והביצים שהטילו תרנגולות שם באותו מבוי, הוא לא היה אוכל מהביצים. מעניין שרק ביצים מוזכר, פשים לב. בואו נראה בעצם מה זה בא לסמל לנו. אחר כך נראה. רבי יהושע בן לוי, מקרח בו. רבי יהושע בן לוי, לא רק שהוא לא היה מתרחק מהם, היה נדבק בהם. כרוך, כרוך. כרוך, היה נדבק בהם, ועסיק בתורה. ועוסק איתם בתורה. כן? אמר, מה הייתה הסברה שלו? אמר, איילת האבים ויעלת חן, הרי התורה נקראת איילת האבים ויעלת חן, אם חן מעלה על לומדיה, עכשיו אחד שאין לו חן והוא לומד תורה, התורה מעלה עליו חן, אז אחד שעוסק בתורה, כן, אז זה ייקח לו את החן שלו. לא. נכון? הרי בעלי רעתן זה בדיוק ההפך מכן, זה, כן, זה תכלית השפלות, או מורה מתארת שהיה נוזל מהם עריר וכו' וכו', אתה מבין? אז ברור שהתורה, כן, אם מעלה, חן מעלה לומדיה, אגון אלו מגנה, זאת אומרת, היא לא תגן, זאת אומרת, זה כמו שאם דבר מסוים מסוגל להפוך את האדם העני לעשיר, אז הדבר הזה, הדבר הזה לעשיר, לא יגן עליו שהוא לא יהפוך להיות עני? כן, מובן הרעיון. טוב, אז אנחנו רואים שיש פה בכלל מחלוקת בין כל האמוראים האלו, שהם סברו להתרחק מהם בתכלית הריחוק, ורבי יהושע בן לוי, בדיוק ההפך. היה נדבק בהם ומלמד אותם תורה. כי אב השכיף, כשהוא היה צריך להיפטר מהעולם, הוא עדיין לא נפטר כמובן, אבל כשהגיע זמנו להיפטר, אמרו לי למלאך המוות, זיל עביד לרעותה. לך תעשה את רצונו של רבי יהושע בן לוי. זאת אומרת, משהו יבקש ממך, תעשה. מעניין, אה? כן, מעניין, גם זה מעניין. כמובן ככה. כן. עזל, התחז אלה, והלך ונראה לו, מלאך המוות. אמר לי, אז הוא ביקש ממנו אח ולי דוחתי, תראה לי את מקומי בגן עדן, יוצר את המקום שלי. אמר לי לחי, אין בעיה, בסדר, קיבלת. אמר לי, אב לי סכינך, דילמה מבעטת לי באורך, תן לי את הסכין שלך, אמר לי מלאך המוות, אני פוחד שאתה לא, אולי בדרך תהרוג אותי, כן, ו... תבהיל אותי, אז אני רוצה שהסכין שלך יהיה אצלי, אני שומר עליו. טוב, יאהב אני אלה, נתן לו את הסכין. כמעט להתם, כשהגיעו לשם, הייתה שם חומה גבוהה, אפשר היה לראות את המקום, כן? דליה, הרים אותו את רבי יהושע בן לוי, כדי שיוכל לראות את מקומו. עכשיו, איך שהוא הרים אותו? קמח ולה, כדי להראות לו, שבר. ואז הוא קפץ מעל החומה עם הסכין של מלאך המוות, ועכשיו הוא היה בגן עדן בעודו בחיים. נכנס לגן עדן כשהוא עדיין חי. חי אותו. בחיים. נפל להו גיסה וקפץ לצד השני. נקטה בקרני דגלימה. אז מלאך המוות תפס אותו ב... גלימה יש לו. מה? בגלימה. ב... בשול, כן, בקצה של הגלימה שלו, בקרן של הגלימה שלו. אמר לי בשבוע אתה, עכשיו הוא לא רצה לעזוב אותו, רבי יהושע בן לוי מצד אחד, מצד שני רבי יהושע בן לוי כבר היה שם בגן עדן עם הסכין, ומלאך המוות עכשיו לא יכול להיכנס לגן עדן, עכשיו היה תקוע, עכשיו מה עושים פה? אמר לי בשבוע אתה דלעתינה, הוא אמר נשבע לך שאני לא חוזר. אמר קודש הבריחו, אי איצ'י לשבוע אתה נהדה. אם באמת הוא עבר על שבועה, אז יחזור, אבל אם לא, אז איך אומרים, אי אפשר להחזיר אותו מהשבועה, אחרי הכל הוא נשבע. אילה לא נהדה, אם לא, לא נחזיר אותו. לא, לא, הוא לא יחזור, הוא יישאר שם. שם ידע איזה דרך אגב, אני חושב שהשם עשה את זה ככה. כן. שם ידע כאילו אם הוא לא נשבע לשב או לא. הוא ידע שהוא לא נשבע לשב, אז ממילא... הוא נמצא את זה בצורה של הנמה כזאת. כן. אמר לי,
אבל היא סכינה, טוב, תחזיר לי את הסכין. לקח את הסכין. אמר לה וכייב לך. לה וכייב לך. לא החזיר לו את הסכין, לא רצה להחזיר לו את הסכין. למה? כי הוא עדיין חשש, הוא לא יערוג אותו. כן. נפקה בת קלה ואמרה לאב לנעלה, דמיתבה לבריאתו. זאת אומרת, יצא בת קול שאמרה שבעצם אתה יכול, אל תפחד, אותך הוא לא יערוג, אבל תחזיר לו את הסכין, כי הוא צריך אותו בשביל להרוג את הבריאות, בשביל הבריאות, כן, אחרי הכל הוא מנח המוות, צריך לעשות את התפקיד שלו, כן? ויוצא מפה שרבי שמעון הנביא נכנס לגן עדן עם הגוף. כמובן, אני רוצה שנדבר על כמה נקודות פה חשובות, למה, מה זה הסכין הזה של מלאך המוות? מה זה עניין שהוא לא פוחד, שהוא לא יפחד בדרך? כל הנקודות, ומה זה בכלל הרעיון שהוא נכנס, שהוא חי לגן עדן, איך זה נוגע אלינו, כל הדברים האלה כמובן, כן? אז כל זה, בעזרת השם, אני רוצה לדבר על זה. טוב, בכל אופן, ממשיכה גם מספרת, מכריז אליהו קמה, ואז אליהו הנביא הכריז, כשהוא הגיע, פנו מקום לבר לוואי, פנו מקום לבר לוואי, פנו מקום לבן לוי, פנו מקום לבן לוי. עזל השכיחה לרבי שמעון בן יוחאי דעה ויתיב על תלת עשר תחת כפיזה. ראה את רבי שמעון בר יוחאי יושב על 13 כיסאות מזהב. כן? אמר לה, את הוא בר לוואי? שאל אותו, אתה הוא בן לוי? אמר לה, הן, כן, זה אני. נראתה קשת בימיך? שאלה, קשת נראתה בימיך? כי ידוע שהקשת נראית, אם אין צדיק שיגן על הדור, ואז היה ראוי באמת אותו הדור שירד בו מבול, רק מה, בגלל שהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא יוריד מבול, ולכן אז הקשת מזכירה לקדוש ברוך הוא, יש שבועה, אל תשכח שנשבעת, כן? כן? ולכן אנחנו באמת מברכים בברכה של הקשת, זוכר הברית ונאמן בבריתו וקיים במאמרו, נכון? נכון. אז הוא אמר לו, זאת אומרת, עכשיו, דור שמספיק שיש שם הצדיק שהוא יהיה ראוי, אז ממילא הוא מגן על כל הדור. הוא קשת הברית. אז אצל, כן, הוא גם נקרא קשת הברית, כי ורבי שמעון בר יוחאי בימיו לא נראתה קשת. אז הוא שאל את רבי שמעון בן לוי, אם נראתה קשת בימיך, אם אתה באמת, בוא נראה אם אתה באמת בדרגה הזאת, שיחריזו לפניך, פנו, כן? פנו מלכם בן לוי. אמר להן, כן, נראתה. אז אמר לו, אם כן, אין אתה בר לוי. כן, זה לא אתה. ככה רבי שמעון בר יוחאי אמר. ולא, באמת זה לא נכון. באמת לא נראתה בימיו הקשת, כן? ולמה הוא אמר את זה? זה, כן? ולא היא. זה לא הווי מידי. אלא סבר, זה לא החזיק טיבות על נפשי. הוא לא רצה להתגאות, כן? לכן הוא אמר את זה מתוך הנבא. גם פה, יש פה איזושהי נקודה, מה זה עניין של נראתה קשת בימיך? מה זה בא לומר לנו? איך זה קשור אלינו? כמובן, אם אני לא אדבר כל הדברים, אני בכוונה אומר, תזכירו לי. כן? כן. טוב, אם יש עוד דברים של דיוקים, נשמח לשמוע. כן? בכל אופן, ואז הגמרא מספרת, רבי חנינא בר פפא, שושביני אבי, היה חבר של מלאך המוות. רגע, אבל מה עם קודם מרשב"י? מה בספר מרשב"י שם? פה זה מסתיים. הבנתי. ואז הגמרא מספר בדרך אגב על רבי חנינא בר פפא, תכף נראה זה גם קשור לסיפור שלנו, שושביני אבי, הוא היה חברו של מלאך המוות, איך אומרים? סחבק, כן? כי אבא כניחא נפשי, גם כשהוא היה צריך להיפטר מהעולם, הגיע זמנו, אמרו לי למלאך המוות, זיל אביד לרעותיה, לך תעשה את רצונו, לפני שהוא נפטר, תראה מה הוא רוצה. עזה לגבי, הלך אליו והתחז אליו, והתגלה לו, אמר לי, אמר לה, שבקי 30 יום, עד הנה עד התלמודי. תעזור, תחכה עוד 30 יום, ב-30 יום אני אחזור על כל הלימוד שלמדתי, במשך החיים. למה? דאמרי, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו.
אני לא רוצה לבוא לעולם האמת, וכן, ששכחתי, אני רוצה לבוא עם התלמוד שלי, אז תן לי 30 יום, אני אחזור על התלמוד שלי. טוב? אז אמר לו, תחכה עוד 30 יום. עכשיו כן, הניח אותו, חיכה 30 יום, לבטאת לתניום, הנה אחרי 30 יום, חזר לקחת נשמתו, עזר להתחזר, אמר לי, אחווה לי דוחתי, תראה לי את המקום שלי. אמר לי, לך, אין בעיה, אני אראה לך. אמר לי, אב לי סכינך, דילמה מבעטת לי באורך. תן לי את הסכין שלך, כמו שרבי שמעון לוי ביקש, שלא תביא לו אותי בדרך, שאולי תערוך אותי בדרך, כן? אמר לי, כחברך בית למעבד לי, אתה רוצה לעשות כמו החבר שלך, שעבד עליי. כן, לקח לי את הסכין, ועד שחזרתי אותו, כן. מה? כחברך בית למעבד לי? אמר לי, הייתה ספר תורה, וחזה מאי כמיד דכתיב בי דלק ימתיה. תביא ספר תורה, ותראה לי דבר שלא קיימתי בתורה. אמר לי, זאת אומרת, אם אני קיימתי את כל התורה, אז תסמוך עליי שאני אחזיר לך את הסכין. אנחנו אומרים, אני לא... לא מסתם. כן. אמר לי, מי יקרחת בבעלי רעתן ויעסקת בתורה? האם נטפלת, זאת אומרת, האם נדבקת בבעלי רעתן ולמדת אתם תורה? איך הוא ידע שזה המעלה? מה? איך הוא ידע שזה כבר המעלה? אומר, זאת אומרת, אם כך, ובאמת הוא לא נתן לו את הסכין. רבי ישוע בן לוי זוכה לסכין של מלאך המוות, שלא יבהיל אותו בדרך, יש פה נקודה מאוד מאוד חשובה בעניין הזה. מה שאין כן, הוא לא מקבל את הסכין שלו. רבי חנניה בר פפא לא מקבל את הסכין שלו. עכשיו, רבי חנניה בר פפא, כמו שנראה, לא היה סתם צדיק, כן? בואו נראה זה, באיזה מדרגה הוא היה. קודם כל, הוא מעיד שהוא קיים את כל התורה כולה, כן? אבל מה? הוא לא היה לו את המעלה של רבי שובן לוי, שהיה מלמד בעלי רעתן. ואפילו אחי, ואפילו כך, כינח נפשי, שתבין על איזה צדיק מדובר, כינח נפשי, אפסיק לעמוד הדנורה בין דידי לאלמה. אז עמוד של אש הפסיק בינו, כן? לבין שאר העולם. קודם כל, העמוד של אש מורה, הוא והם בשאר העולם, זה משהו אחר לגמרי. יש הבדל, זה לא אותו דבר. זה, כן, כמו שיש, הקודש מובדל מהחול, והקודש הקודשי מובדל מהקודש, ככה הוא מובדל מהם לגמרי, שזה עמוד הדנורה. וגמירה, ויש בצדנו קבלה, דלה מאפסיק עמודה דנורה, אלא לחד בדרה, או לטרן בדרה. כן, אין דבר, שלזכות למעלה הזאת, שיפסיק עמוד האש, כן, זה רק לאחד בדור, או שניים בדור. ועם זאת, הוא לא זוכה להיכנס בחיים חיותו לגן עדן, כמו רבי ישוע בן לוי, והוא גם לא זוכה שהסכין של מלאך המוות יהיה אצלו ביד. ואז הוא לא יוכל להביל אותו בדרך. עכשיו, כל הדברים האלו, כמו שאמרנו, קשורים אלינו. תכף אנחנו נראה בזאת השם. אז כמו שאמרנו, עכשיו, מה זה בכלל בעלי רעתן? ראיתי פירוש נפלא של הכלי יקר על התורה, שהוא מדייק שם, למה הוא אומר, כן, רבי יוחנן, וכדמות רמז לפלוגת הזו מצינו שמכריז רבי יוחנן, יזהרו מזבובים של בעלי רעתן. מה זה העניין של הזבובים? למה דווקא זבובים? מה העניין של כן? והוא אומר, והוא מין צרעת, זה סוג של צרעת, ומסיק שם, רבי ישוע בן לוי יקרח בו ועסיק בתורה וכו'. וקשה. מה ראה רבי ישוע בן לוי על ככה לסמוך על הנס בחינם? איך רבי ישוע בן לוי סומך על הנס? אתה מסכן את עצמך ברמה של... כן. ונראה לי, על צד הרמז, זאת אומרת, הוא פה לוקח את העניין, כמו שאנחנו אמרנו, בצורה מטאפורית, כן? שזה בא לרמז. ומה זה מטאפורה? זה מרמז על. נכון. כמו שאומר, פרפרים בבטן, זה מרמז על ריגוש. כמו משל, משל למשל. משל, בדיוק. על צד הרמז... שפליגה בפלוגתה יודע רבי אבא ורבי חמה, כי הזבובים כינוי אל בעלי הלשון. למה הזבובים זה כינוי לבעלי לשון הרע? שעושים כמעשה הזבוב,
שדרכו להניח כל מקום טהור שבגוף, וכשמוצא איזה מקום מתונף ומכה טריה, שם ירבץ על מקום השכין. כן, הזבוב לא יבוא על, על האור הבריא, איפה יבוא? איפה שמכה. על הפצעים, כן? כן? מה הוא מחפש? מה הוא מחפש? את הנגעים שבאדם. ככה בעלי הלשון, הוא לא ידבר על הטוב שלך, כן? מה הוא מחפש? איפה אתה לא בסדר, איפה אתה נגוע, כן? בנגעים שלך לשם מגיע הזבוב. כך בעלי הלשון, אם יראו איזה אדם מלא חוכמה וכבוד, לעולם אינם מספרים ממעלתם. הוא לא ידבר מהמעלה של האדם הזה והזה, אלא רואים אחר מומי בני אדם. אבל למה אם מצא בו איזשהו מום, איזו נקודה שבאותה נקודה אינו צדיק, כן? אז מזה יעשה עסק, וואי, כן? מזה הוא יעשה עסק ובזה הוא יתמקד, והפוקוס שלו יהיה על העניין הזה. כך בעלי הלשון, אם יראו איזה אדם מלא חוכמה וכבוד, לעולם אינם מספרים ממעלתם, אלא רואים אחר מומי בני אדם, כי אדם אין צדיק בארץ שלא יחטא בשכלות מעט. כי כל אחד יש לו איזשהו חיסרון, כי אחרי הכל, כן? מושלם זה הקדוש ברוך הוא. אז כל אחד יש איזשהו חיסרון. אז אם אתה רוצה למצוא חסרונות, אתה תמצא בכולם. ואיך, כמו שהגמרא מספרת על, אפילו על משה רבנו, כן? וביטו אחרי משה, חשדו אותו באשת איש, חשדו אותו שהוא גונב מהמשכן. אם אתה רוצה, אפילו הצדיק גמור, אתה תמצא גם דברים שלא קיימים בו בשביל לדבר עליו. ועליהם אמר שלמה, תראה, זה דבר נפלא. זבובי מוות יבא איש, יביע שמן רוקח, יקר מחוכמה מכבוד, שכלות מעט. תראה איך הוא מפרש נפלא את הפסוק הזה. רצונו לומר, אלו בעלי הלשון שנמשלו לזבובים, וברוח שפתיו ימית. למה? כי הלשון הרע, תלת הקטין. לשון הרע הורגת שלושה. את המספר, זה ששומע, שקיבל את הדברים כמובן, וזה שסיפור עליו. על כן קראם זבובי מוות. הם זבובים שהורגים. ואמר יביש, מה הוא עושה? מה הוא עושה? מביש את ריחם. מביש את ריחם, כי כל כוונתם להביש ריח אנשים טובים. כן? להביש, יש לו, כן? יביע שמן רוקח, אפילו שמן רוקח, שזה שמן מבוסם, הוא משובח, הוא יגרם, עכשיו, מה זה יביע? מה הפירוש המילה יביע? יביע זה מלשון דיבור, יביע אומר, נכון? נכון. כן? יביע לשון דיבור, ורצונו לומר שהוא מדבר אפילו מן האיש שלם, אשר ריחו נודף כשמן רוקח, גם אדם שלם, הוא ימצא בו לדבר עליו לשון הרע, כן? לדבר מהחסרונות שלו. מכל מקום, הוא משתדל עליו איש רחו, יקר מחוכמה ומכבוד, שכלות מעט. מה זאת אומרת? כי בעיניו, אותו שכלות מעט שהוא רואה בזולתו, הוא יקר וכבוד בעיניו יותר מכל חוכמה וכבוד שרואה בו. זאת אומרת, כל ה- 99% טוב מושלם, אבל הוא מצא בו איזה אחוז אחד של זה, זה יקר בעיניו, ומזה הוא עושה עסק, וכל ה-99% של השלמות שלו, כן, הוא לא מכבד. פרוש נפלא. עד שזה השכלות מעט מכריע את כל החוכמה והכבוד. בדיוק הפוך מהזמרה, שרבנו מלמד אותנו, כן? ונתן טעם לדבר, לפי שלב חכם לימינו. ועל זה אומר המדרש, היינו לדון הבריות לכף זכות, כמאמר רבותינו ז"ל. אלו מאמינים לזכות, וכו', ולב כסיל לשמאלו, לדון את הבריות לכף חובה. הלשון של המדרש, זה אלו מאמינים, מתאים לכף זכות, זה מאמינים. ומה זה פירוש מימינים? מתאים לקו זכות. אבל זה לא שהלכתי לקו זכות באופן חד פעמי. אלא מימין, מימין זה זה שהולך ימינה כל הזמן. תמיד, באופן תמידי. הוא לא מפסיק לדון לקו זכות. כל הזמן הוא דן לקו זכות, ואלו מסמילים. מה זה מסמילים? מתאים לקו חובה. אז כן, שזה בעצם, הוא מסמיל כל הזמן, הוא מתא לקו חובה כל הזמן. גם כידוע, סמחמם, כן, השם שלו, זה גם מלשון, מלשון, כמו שיש ימין ושמאל, השם שלו זה דומה לשמאל.
גם small באנגלית זה קטן. נכון. הוא מקטין את האדם. כל עניין שלו זה להקטין ולהראות כמה הוא לא שווה וכו' וכו'. להקטין אותו בעיני הזה. אז אלו מאמינים, אז ככה אומר המדרש תנחומא, כן? אלו מאמינים לזכות וכו', ולב כסיל לשמאלו. הכסיל, מה הוא עושה? איפה, על מה הוא שם את הלב שלו? על החיסרון. על החיסרון. אז לב חכם, החכם שם לב על מה, איך להטות לכף זכות. הוא שם לב. השאלה מה הלב שלך, הוא מחפש. מה שהלב רוצה לראות, העיניים יראו. כן? ולב כסיל לשמאלו. לדון את הבריות לכף חובה. על כן לעולם אינו מספר במעלות זולתו, כי אם בגנותו. לכן הוא כל הזמן עסוק במה? בלספר בגנות ולא במעלות. גם במעלות הוא לא מתייחס, עזוב, זה פשוט. אבל אם נמצא בו איזשהו חיסרון, וואי וואי וואי, איזה עסק. תקשורת שלה, כן. אני מזכיר. בטעמו של דבר, לפי שגם בדרך שהשחל הולך, ליבו חסר. ואמר לכל, שחל הוא. רצונו לומר, כל הפוסל במומו פוסל. כי בעצם מאיפה אתה רואה את כל הנגעים האלו? מאיפה אתה רואה את כל הנגעים? הוא רואה את עצמו. זה בא מהנגעים שלו, לכן הוא רואה בכולם. זה כמו שאדם עכשיו לא מבין שהעולם זה כמו מראה, ואתה רואה את עצמך במראה, אומר, אז זה גועל נפש. עכשיו הוא כועס על הבבואה שלו שמשתקפת במראה, והוא רואה את כולם, הצדיק רואה את כולם צדיקים, הוא רואה את עצמו במראה, והוא רואה את כולם בעלי מומים, כן? רצינו לומר, כל הפוסל במומו פוסל, כמו שאמרת הגמרא בחידוש דפיים. ישראל זה החושד בקשרים, יודע בעצמו שאותו חיסרון ודופי שמטיל בזולתו, יש גם בו. וגם הוא ליבו חסר מן אותו דבר. ובאמת לאמיתה, גם הוא ליבו חסר מן אותו דבר. על כן אמר, על כן אמר לכל, כי שחל הוא. ותולה גם באחרים אותו שכלות שהוא יודע שישנו בו בעצם וראשונה, וסובר מאחר שהוא עושה כן, כולם עושים כאלה. זאת אומרת, אז גם הוא חושב, שבאמת כולם כמוהו, כן? רק שהוא רואה את זה אצל אחרים, על עצמו לא רואה. אלו הם הזבובים החוקרים תמיד אחר מומי הבריות וחסרונן. לכן, איך הוא קורא להם? זבובי מוות, כן? ולכן רבי יוחנן היה מזהיר מפני הזבובים של מי? של הבעלי רעתן, כדרך שנאמר, והביטו אחרי משה, כמו שהביטו אחרי משה, וראו מה שרצו לראות, כמובן, את החסרונות במשה רבנו, שבאמת לא היו בו, רק הם ראו. דמיינו את זה. לפיכך נלקו בצרעת שנקרא רעתן, מלשון מה? רע. לא, רעתן באלף. מה הם רואים? רע. מלשון ראייה. ראייה. כן? מידה כנגד מידה. כי כשם שהם בעלי רעתן, עכשיו מה הוא אומר? אני רואה, מה אתה לא רואה? מה אתה לא רואה? תראה מה הוא, כן. שהם בעלי רעתן, שרואים ומסתכלים אחרי מומי בני אדם, כך נלקו בצרעת שנקרא רעתן. ואמר, יזהרו מהם שלא לטפל עמהם, שלא להתחבר אליהם, להתרחק מהם. להשיבה מדרכם הרעה, אפילו להשיב אותם מדרכם הרעה, רבי יוחנן סובר, הם סברו, תתרחקו מהם כמה שיותר, להורות להם דרך התשובה, אפילו להורות להם דרך התשובה אסור, ככה רבי יוחנן סבר. כי הוא סובר, סיפר, אין לו תקנה. כי מה הייתה הסברה של רבי יוחנן? מה הסברה של כל המוראים שזה, שאתנו צריכים להתרחק מהם? סיפר לשון הרע. אם סיפר לשון הרב, אין לו תקנה, כן? זאת אומרת, זה שורש המחלוקת, הוא בעצם בין המוראים שסוברים שצריכים להתרחק מבעלי רעתן, לבין רבי שוב בן לוי שסובר שצריכים, שהוא שהיה נקרא אחריהם ומלמד אותם תורה, בעצם מה שורש המחלוקת? האם יש לו תיקון אלו? יפה, האם יש לו תקנה או אין לו תקנה? אז הוא סיפר, הוא סובר, אין לו תקנה. על כן, על כורכך אין לי לטפל למים בחינם. אבן הוא אומר, פורש, הוא אומר, אני יכול לשון הרע משהו אחר לגמרי. כן, יפה, יפה. וכן דעת רבי זרע, ורבי עמי ורבי אסי, שנתרחקו מעל גבולם בכל מיני הרחקה, כדי מסיק שם. אבל, אומר בהמשך, רבי יהושע בן לוי סבר שיש תקנה, גם אם כבר סיפר. אם תלמיד חכם הוא, יעסוק בתורה, וכו'. וזהו שמסיק, רבי יהושע בן לוי יקרח בעור ועסיק בתורה, וכו'.
כי סבר שעל ידי תלמוד תורה יש לו תקנה אפילו למי שכבר סיפר עד שכבר נלקה בצרעת. עכשיו, למה על ידי תלמוד תורה? למה על ידי לימוד? אם היה לך חן, אז אם הוא היה לך חן, אז יש לו סוג של ראייה אחרת, אולי כבר, לא? מה רש"י אומר? מה אלו בעלי רעתן? מה יש לו? שרץ במוח. שרץ במוח. מה זה שרץ במוח? הבעיה אצלו, שהתורה שהוא למד, היא מעוותת. והתורה הזאת גורמת לו כל הזמן להסתכל על הרע. כן? אז מה אני צריך עכשיו לעשות איתו? לתת לו מוח חדש. ללמד אותו תורה, ללמד אותו תורה אחרת. ללמד אותו תורה נכונה. כן? ולכן, וזה התורה של רבי יהושע בן לוי שהיה מלמד. תשתיק את זה. כן? עכשיו, אז כמו שאמרנו, אז קודם כל בואו נחזור על כמה נקודות. דרך אגב, אתה יודע מה? רגע, זה עדיין קשור לעניין של מלך המוות. כן, לא סיימנו, רק התחלנו, כן. בואו נ... הגמרא בסנהדרין, שים לב, מספרת שרבי יהושע בן לוי אשכח לאליהו. פגשת אליהו הנביא, דא וקיימא פיתחא דמעתא דרבי שמעון בן יוחאי. גם פה מעניין, פה יש גם סיפור רבי שמעון בן יוחאי, גם הוא קשור, כן? במערה של רבי שמעון בן יוחאי. הוא ראה, הוא עמד על הפתח של מערת רבי שמעון בן יוחאי, אמר לעתינא לעלמא דעתיה, האם אני אבוא ושאל, רבי שמעון בן הנביא שואל את אליהו הנביא, האם אני אבוא לעולם הבא, אני אזכה לעולם הבא. אמר לי, אם ירצה אדון הזה, אם ירצה אדון הזה, הכוונה למשיח. רגע, רגע, הוא היה מנהל הנביא במערה של רבי שמעון בר יוחאי? הוא פגש את אליהו הנביא עומד בפתח של המערה של רבי שמעון בר יוחאי. אחרי הסתלקות של רבי שמעון בר יוחאי? מה? אחרי הסתלקות של רבי שמעון בר יוחאי? אחרי הסתלקות עצמה? אנחנו לא יודעים. יכול להיות שכן. עכשיו, גם זה מטאפורה. כן, זה גם, יש פה גם משהו לבדיק. המערה זה מטאפורה, רבי שמעון בר יוחאי זה מטאפורה, רבי שמעון בן לוי זה מטאפורה, אליהו הנביא זה הכל, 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 כל הסיפור הזה מטאפורה. שיש פה לימוד בשבילנו. עכשווי. צריך כל הזמן להזכיר את זה לעצמנו, כי אנחנו כל הזמן נוטים לפרש את זה לצד הגשמי. בדיוק. בלבד. רק מה, אי אפשר לדבר אותך ממונחים רוחניים, אלא אם כן אני אלביש לך אותם במונחים גשמיים, כן? לכן אני חייב לדבר אותך במונחים גשמיים, אבל להזכיר לך, אל תשכח. יש פה לימוד עכשווי. לימוד עכשווי. טוב, בקיצור, אז אני ארצה אדון הזה, כמו שאנחנו נראה עם משיח, אמר לי, מה אתה משיח? ואז הוא שואל אותו, מתי יבוא משיח? אמר לי, זיד שאלה לדידי, לך שאל אותו בעצמו. ואיך היתיב, וכאן הוא יושב, הפיתחא דקרתא, הפתח, בפתח רומי, כן? שער רומי. ומה היא סימנה? זאת אומרת, איך אני יודע להבחין בינו לבין שאר האנשים, הוא לא יושב שם לבד, כן? נכון. איך אני יודע להבחין בינו לבין אחרים? יתיב בין עני סובלי חולאים. מה משיח עושה? יושב עם עניים סובלי חולאים, ומה הוא עושה איתם? משתתף גם כאילו. הוא גם כמו רבי יהושע בן לוי, שים לב, שהוא גם מתעסק עם מי? עם המצורעים, מלמד אותם תורה, כן? יתיב ובן עני הסובלי חולאים, עני ממה הם עניים? מדעת. תורה, מצוות, מעשים טובים, עני מדעת כמובן, ודאי שאין עני אלא מן הדעת, הדעת שלהם, כן? וסובלי חולאים, על איזה חולאים מדובר? פצע וחבורה ומכת ריח, כמו שאומר הנביא ישעיהו, כוונה לעוונות, מלאים בעוונות, ומה הוא עושה? לא שהוא מתרחק מהם, בדיוק להפך, הוא יושב איתם ביחד, וכולן שרו ועשירה בחד זימנה. כולן שרו, הכוונה התירו את התחבושות, ועשירה, ואחר כך חושרים. כדי לרפא פצעים, אז אנחנו צריכים גם להחליף את התחבושות מדי פעם, כן? אז כולם מתירים את כל הגוף, וגם כן קושרים, כן? פעם אחת. איו, אבל הוא, שר אחד ועשיר אחד. מתיר אחד, זאת אומרת, כוונה איבר, וקושר אחד. פצע פצע, מתעסק מנקודה נקודה. אמר דילמה מבעינה דלה יעקב. שים לב דבר נפלא פה. רבי יהושע בן לוי,
זאת אומרת, הוא זוכה לזה לראות שבעצם זאת העבודה של משיח, העניין הזה. איך, מה אומר פה? רבי שואה בן לוי. מה אומר פה במילים האלה? שער אחד והשיח אחד, אמר דילמה מבעין עד אלי יעקב, אולי ירצו אותי, כן? שאני לא אצטרך להתעכב. זה פשט של הדברים, נראה כאילו כדי שהוא ירוויח זמן, שלא יתעכב יותר מעבר אחד. אבל יש פה עניין אחר לגמרי. אחר לגמרי. כולן שרו ואסירה בחד זימנה. התפיסת עולם שלהם, או שאתה אסור, או שאתה מותר. כן? אם יש בך, אם יש בך, אם יש בך רע, כולך רע. אם אתה תמה, זה לא משנה כמה תומה יש בך, אתה תמה. כן? או שאתה מותר, אבל זה חייב להיות, אתה חייב להיות טהור לגמרי. בכוון אומר לאנשים שלו, אתם פעם גלח, פעם מלח. כן, יפה. זה התפיסה שלך לא נכונה. אתם או מלח או כומר, זה לא צריך, זה לא שאתם קיצוני לכאן. יפה, יפה. זה התפיסה שלכם. עכשיו, הבעיה אצלהם, כמו שאמרנו, זה השרץ במוח שיש להם, שהם בעצם סוברים שאתה חייב להיות מושלם. נכון. עכשיו הוא עכשיו אומר לך, מה מועיל שיש לו 99% שלמות, אם יש בו אחוז אחד של רע? מה מועיל, כן? כל השלמות הזאת, אז זה, זה, זה עיקר הבעיה. אז כולו, כן? אז, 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 אז הם, כולה שרו ועשיר אחד זמנה. הוא שר אחד ועשיר אחד. הוא מתיר אחד, כן, איבר אחד, מתעסק בעצם עם איבר אחד, איבר, וקושר אחד, כן? וקושר אחד. זאת אומרת, זה שיש בך איזשהו איבר אחד בריא, כן? מצאתי בך איזשהו איבר אחד בריא, נקודה אחת טובה, זה כבר מתקן את הכל. הוא מלמד אותם תורה אחרת לגמרי, שבאמת התורה הזאת היא תורת, מה שרבנו מגלה בתורה יש פי בית, זה תורתו של משיח. וזה הגילוי של משיח בעצם מגלה דבר מטורף. תכף אני אקריא לך מהליקוטי הלכות את הלשון. אמר דילמה מבעינה דלאי יעקב. מה הבעיה פה? אתה יודע מה מעכב את האנשים מתשובה? הם לא מעריכים את הטוב שלהם. מסתכלים רק... מה? בדיוק. הם רואים את הרע ואז נופלים. רוצים עכשיו לקרב אותו בתשובה. הוא מבעינה, מבקשים, כן, הוא רוצה, אבל מה? הוא רואה את הרע שלו. הוא רואה, תשמע, אני רחוק משלמות. מה, על מה אתה מדבר איתי בכלל? איפה אני ואיפה, כן? ובאמת לעמיתה, באמת לעמיתה, יש בך נקודה אחת טובה, כן? הנקודה הזאת היא מכסה על הכל. וזה מה שרבי נתן כותב בכרחת הלשון, שם בחודש שבת הבוקר, הלכה א', שהדבר הזה לכשעצמו, מי ששם לב לזה, זה מטורף. אם היה את הטוב זה כולו אלוקות. כי משה היה יכול, כן? היה יכול זאת, למצוא נקודה טובה אפילו בפחות שבפחותים. אגב, אתה יודע מה עלי עליו ודעתי? אחד מהצדיקים שגם נכנסים הגוף בגן עדן, זה ביתי הבת פרעה. נכון. ותראה אותו כי... טוב הוא. כן, הנה נער בוחה. אז מה היא מוצאת? היא מוצאת, יש לה הסתכלות טובה. היא באה לרחוץ בגילולי אביה, היא ראתה את הטוב בתוך המקום של התמי שלה. היא באה לרחוץ בגילולי אביה, עכשיו היא לא תאורה. היא רחוקה מטהרה, אבל מה היא מוצאת? היא מוצאת את הטוב, כן? אם אתה מוצא את הטוב, אתה יכול להיכנס עם הגוף בגן עדן. מה הכוונה? אתה יכול לחיות בגן עדן עם כל הרע שלך, עם כל הבלגן שלך, עם כל התאוות שלך, עם כל הגוף שלך, אתה נכנס. גם אליעזר, מה אמור? נכון. הוא התבטל אברהם אבינו, הוא ראה את הטוב של אברהם אבינו, אז הוא עם הגוף שלו נכנס לגן עדן. אז אם תסתכל שם על הצדיקים, יש מכנה משותף, שזה הנקודה הזאת, אבל פה זה הכי חזק. כי משה יכול, שמרשו בן לוי, זה לפי דעתי זה להדיה, כי משה יכול למצוא נקודה טובה אפילו בפחות שבפחותים. כמבואה בדבר רבנו, זה כמה פעמים. ועל ידי זה היה יכול להתפלל עליהם. אפילו כשפגמו בכל התורה כולה במעשה העגל. הרי ידוע שמחטא העגל הוא כנגד כל החטאים. אפילו שהם עכשיו עשו את חטא העגל, שהם פגמו בכל התורה כולה, מה הוא מוצא בהם? טוב. הוא מוצא בהם טוב, ודנת להם כף זכות, אף על פי כן מצא בהם נקודות טובות. וכן אמר משה, למה השם יכרה פך בעמך? למה? על מה אתה יכול לסלם? מה הבעיה?
איפה מצא, תראה לי את הבעיה, אני לא רואה בעיה פה. זה. אני לא רואה פה שום בעיה. כי הוא מצא הטוב שבהם, ואזי נדחה הרע לגמרי. ברגע שמצאת את הנקודה טובה, הרע נופל לגמרי. אין רע בכלל, לא קיים. נופל. ועל כן אמר, למה השם יכרה אפך בעמך? כי הרע אינו נחשב כלל כנגד מעט הטוב שיש בהם עדיין. כן? אז לכן רבי יהושע בן לוי זוכה למה? הוא זוכה להיכנס עם הגוף לגן עדן. זאת אומרת, אתה יכול לחיות בגן עדן עם כל הבלגן שלך, עם הגוף שלך, והוא גם לוקח את החרב של מלאך המוות, זאת אומרת, שהוא לא יביא אותו. זאת אומרת, רבנו נותן לך דעת כזאת, שאתה כבר לא מפחד. שמידת הדין לא תפחיד אותך. מידת הדין לא מפחידה אותך. שזה אחרים זה... מלאך המוות לא יכול להפחיד אותך, לא יכול להביא אותך. אי אפשר להרוג אותך, בקיצור. למה? כי אני אמצא נקודה טובה, ואז מה יקרה? נפל. אז עכשיו לא, כן? ולעומתו, כן? מה שהגמרא שם מספרת, בואו קצת נחזור ככה, כמובן אפשר לדבר המון על זה, אבל ככה... לעומת זאת, רבי חנינא בר פפא, ששמע את כל התורה כולה, והיה עמוד אש שזוכה לזה אחד בדרה, הוא לא זוכה לזה. למה הוא לא זוכה לזה? כי זו תורה של או-או, אם שמרת את התורה, אתה בסדר, אתה פיקס. אבל מה קרה אם עברת על התורה? אין לה פתרון כאלו, נכון? אין לה באמת פתרון. לא רק זה, התורה, הצורת תורה הזאת, שהיא לא תורתו של משיח, היא תגרום לך למה? להתרחק. לכן הוא לא מקבל את החרב של מלאך המוות. מלאך המוות לא נותן לו את החרב. זאת אומרת, אתה עדיין הולך עם... עם תפיסה כזאת של כאילו הוא עכשיו נמצא בטוב, כן? נמצא בטוב, הוא... בדיוק, אתה חרדי בחרדות. הרע זה יכול כאילו לגעת בחגיון. אתה מסתובב עם חרדות, כי אם אתה טיפול, אז אין לך תקנה, כן? כי כמו שאמרנו, ועכשיו... שזה בעצם, זה השרץ במוח שרשי בעצם אומר לנו כאן. ואם תתבונן, אם נתבונן גם על ה... אבל אחרי הכל השרץ במוח נקרא לבעלי רעתן, לא לא לרבי חנינא בן פפא. נכון, נכון, השרץ במוח זה כבר אלו ש... כן. אבל כל אחד ואחד מבחינה מסוימת, אותו שרץ במוח, הצורת הסתכלות הזאת, שמסתכל על הרע ומחשיב אותו, יותר מכל הטוב, זה השרץ במוח, כן? שזה מה עושה השרץ? הוא מטמא, כן? הוא אומר, עכשיו, אותה מעט רע, מה עושה? יפה, השרץ מטמא. מה הוא עושה? טמא את כל הרע, אומר, כבר לא שווה כלום. זה טמא. נגד שרץ במאכל, הוא מטמא את המאכל. יפה. אז השרץ במוח, כאילו יכול להיות כבר מטמא את המחשבה. אז יש את הצורה של לימוד של התורה, כן? שהיא בחינה של רבי יוחנן, ורבי עמי ורבי אסי וכולי וכולי, אז שהיא, כמו שאמרנו, שזה הצורה של ההסתכלות הזאת, אבל יש את התורה של תורתו של משיח, שזכה לזה רבי יהושע בן לוי, שהוא זוכה לזה, ואז ממילא אתה חי כאן בעולם הזה, ואתה חי בעולם שכולו טוב. אם הרע הוא מתבטל טוב. אתה עם הרע שלך, אתה חי בעולם שכולו טוב. שזה רבי נתן זכה, זה גם כשהוא בטל את רבנו, הוא נכון? קרא את הנקודה. אז מי שבאמת לוקח את מה שקראתי לכם בליקוטי ההלכות, כן? לוקח את זה ברצינות. זה רבי נתן. מי שלוקח את רבי נתן ברצינות, אין למלאך המוות מה לעשות איתו. לקחת את החרב של מלאך המוות, הוא לא יכול להרוג אותך, כן? עכשיו, אז ככה, קצה המזלג, ננסה ככה, אז רבי יוחנן הזהיר מזבובים של בעלי רעתן, זה הבנו מה זה הזבובים, כן, רבי זרע להב היתף וזיקה, מה זה זיקה? זה הרוח, זאת אומרת, הרוח של הדברים, כן, היא כבר תשפיע עליך לרעה, היא תשפיע עליך שגם אתה תתחיל לראות רעה. זה לא רק הדיבורים, זה אפילו הרוח של הדברים. הרוח של הדברים, עכשיו, בעצם הם לא רוצים לראות רע, הם לא רוצים לראות רע. אבל הם חוששים על עצמם שהם עלולים להיפגע מזה. הוא ידביק אותי בזה. ואז אתה לא תשים לב, לאט לאט הדברים האלו הורגים לך את התמימות. כן? רבי אלעזר לא עייל בעלה. הוא לא נכנס באוהל שלו, כן? שהאוהל כידוע זה איזה סוג של מחסה. שהוא... מה אתה עושה באוהל? אתה חוסה בצל של האוהל, נכון? שזה בעצם מגן עליך.
אז הדעת הזאת שאתה חוסה בה, הדעת שאתה חוסה בה, הוא לא רוצה להיכנס בדעת הזאת, כי הדעת הזאת, כמו שאמרנו, עלולה להזיק לך. כן, ורבי עמי ורבי אסי, כן? לא אב ואח לבא, יש פירוש של המלבים, בצה צפרני ביקרו, כן, וקורא הכביש יערוגו, האוכל מבצעם ימות. מסביר שם המלבים בעריכות, שהכוונה לחכמי הפילוסופים, שהם עכשיו באים ועכשיו בונים לך עכשיו, לוקחים ראיות, קשים, ובונים לך עכשיו כאילו איזה ראיה, ועכשיו אתה, מה לא אוכל מביצם? ביצה זה התולדה, זה מסקנה. זאת אומרת, ממה הם חששו? חששו מהמסקנות שלהם. זה הביצה, זה המלבי מסביר שם, כן, ביצה צפוני ביקר. שהאוכל מביצם ימות. אם אתה עכשיו לוקח את המסקנה הזאת, ומשתמש בה ומתנהג על פיה, שזה בעצם המסקנות של הבעלי רעתן, כן? אז אתה עלול חס וחלילה, זה עלול לפגוע בך. לכן זה, אז בוא נראה, הם ישמרו מזה, רק הם לא ידעו איך לתפוס את הנקודה הזאת ולא להאמין להם לגמרי. למה זאת רבי יהושע בן לוי, הוא זכה, הוא שמח על התורה שימחן. ודאי, ודאי יש תורה בשבילהם, שבעצם כל התקנה שלהם זה לסדר להם את הראש, לסדר לך את ההסתכלות עם תורה. לכן רבנו בא ונותן לך עכשיו פה תורה חדשה, כן, הסתכלות חדשה, שכל הרע אינו נחשב כלל כנגד מעט הטוב, ורק זה יכול לתקן אותך. אני אסיים איתך עם מה ש... רגע, יש מה נקודת מהרשב"י. כן, כן. מהרשב"י, מהרד רשב"י, כנראה, איפה הוא ראה... רגע, לפני רשב"י אנחנו רואים שהוא רואה אותו על 13 כיסאות. ומה רשב"י אומר? נראתה קשת בימיך. נכון. רשב"י זה גם סוג של תפיסה של או קדוש או שאתה לא קדוש. כן? אתה לא יכול להיות... עכשיו, איפה רבי יהושע בן לוי עומד? בגמרא בסנהדרין? על הפתח של המערה. הוא לא בתוך הקדושה. משיח איפה יושב עם העניים וסבלי חוליים? בפתח של רומי. הם בתוך רומי, הם בתוך הטומאה, הם בתוך החול. אבל הפתח זה מקום הכניסה לטומאה, זה גם מקום היציאה מהטומאה. הם רוצים, הרי הם אנשים, נכון, אנחנו, כן, הוא מלמד אותם איך אפשר לצאת מהרע. אתה יודע איך אפשר לצאת מהרע? על ידי מה? עם הלימוד הזה, שלכן הוא היה... הוא קורך, כן, חדר, שער אחד, וכן, שמספיק שיש בך נקודה טובה, כן, בטעמים בנקודה הטובה הזאת, זה יוציא אותך מהרה, והתבוננת על מקומו ואיננו. אז רבי שמעון בר יוחאי, כמו שאמרנו, אז נראתה קשת בימיך, אתה בדרגה כזאת של זה, אז הוא אומר, לא, אני, אתה יודע מה? לא, אני לא בדרגה הזאת. ועם זאת, הוא זוכה למה שרבי שמעון בר יוחאי לא זכה. הוא זוכה להיכנס בגוף בגן עדן. אני לא בדרגה של הקדושה, אני רחוק מאוד מהקדושה, אבל אם אני הולך עם ההסתכלות הזאת, אם אני הולך עם ההסתכלות של הזמרה, אז באמת זה הקדושה, זה הקדושה יותר גבוהה. קדושה שזה, שזה קדושה, שזה הסוד של הדור שלנו. ובאמת לא נראה יותר קשה בימיו, באמת. כן, כן. אבל אפשר להגיד בתשובה שלו, שאתה אומר, כאילו, זה מבחינה... זאת אומרת, מבחינה חיצונית נראתה קשת בימי, אבל באמת לאמיתה לא נראתה. זה כמו שהרבה נאום התורה חפתת, שיש ברית הילה, ברית התנ"ך. נכון, נכון. בברית הילה אתה יכול לשמור את התורה מצוות, קשור רבות, קשור לשם. בברית התנ"ך אתה עדיין לא מכוון, כאילו, בתורה שמירת תורה מצוות. נכון. אז אתה מבין, אז עכשיו, למרות שאני רחוק בתכלית הריחוק... שהברית הילה, דרך אגב, זה חיבור למשיח, זה חיבור רבינו. נכון, נכון, נכון. זה חיבור לדעת שלו ממנו. אתה מבין, למרות שאני רחוק בתכלית הריחוק, עם זאת, אם אני הולך עם העניין הזה, אין לי מה לפחד ממלאך המוות. אין לי מה לפחד, זה לא מביא אותי. תתשני, הוא חברים שלו, תתשני. לא, ועכשיו, ההוא, לעומת זאת, כן, רבי חנינה בר פפא, שהיה חבר של מלאך המוות, הכל טוב, היה בדרגה של חד בדרה, היה, שמר כל התורה כולה, הוא לא זוכה לזה. למה הוא לא זוכה לזה? כמו שאמרנו, יש את התורתו של משיח, שהתורה, רק התורה הזאת היא באמת יכולה, לעזור לדור שלנו. אם אתה תלך עם התורה הזאת, כמו שאמרנו, עכשיו זה דבר ששייך לכל אחד ואחד. ולכן בתורתו של משיח, שזה בעצם, זה קודש קודשים,
מבחינת שיר השירים, כל השירים קודש, כל הכתובים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. מדובר על זה שהקודש מובדל מהחול. הקודש קודשים הוא לא מובדל מהחול. נכון. הוא לא מובדל מהחול. איפה, ממה הוא מובדל? מהקודש. מהקודש. זה הפתחה של מארתה. זה, הוא עומד על הפתח. אגב, הקרובים הם קשורים קרובים יש למנדה אמר שזה גם מבחינה של הסתרה אחת. קודש קודשים יצא אריה. נכון, נכון. יצא אריה של היצר של הניעור. כן, כן. זאת אומרת, קודש קודשים יש לו קשר לאטומה, אבל לא בשביל להכניע אותה. בשביל להשתמש בה. יפה, ועכשיו הקודש קודשים ממה הוא מובדל? מהקודש. בשיר השירים מה נאמר שם? כולך יפה ראיתי ומום אין בך. עכשיו אם אתה מסתכל עם כללי הקודש והחול של התורה, לא שייך. זה לא שייך. על מה אתה מדבר איתי בכלל? נכון. מה זאת אומרת ומום אין בך? הוא 99.9 מומי, הוא מום, ומצאת בו איזה אלפית של האלפית, כמו שהגמרא אומרת, אלפית של האלפית, אחד מיני אלף, וגם הוא אחד מיני אלף, מיליונית טוב, אותה מיליונית טוב, מראה שכל הרע אינו נחשב כלל. אתה אומר לעצמך, איך אומרים, מאיפה זה בא? כן? מה זה הדבר הזה? כן? אתה מבין שזה לא דעת של, זה לא דעת של קודש וחול. וזה כולך יפה ראיתי במומן בך, שזה בעצם תורתו של משיח, כן? אני חייב לסיים, אז אנחנו ככה... מה רצת להראות שם? מה? מה רצת להראות שם בזה? מה? בזה? מה רצת להראות? יש מכתבים, רבי נתן ברבי יהודה, הוא היה תלמיד של רבי נתן, מובהק של רבי נתן, כן? הוא הכיר את רבי נתן עוד שהוא היה ילד, ממש גדל על בך, כן? סוף ימיו הוא עבר בעשר שנים האחרונות שלו, הוא עבר לגור בארץ ישראל. כן, בגיל 60 הוא עבר לארץ ישראל, והיה גם, כן, פחות מ-10 שנים, הוא היה גר בטבריה. רבי נתן ברבי יהודה, אז יש לו מכתבים, כן, נקרא נתיב צדיק, נתיב זה ראשי תיבות נתן בן יהודה, אז הוא מדבר פה, תלמדו אתה ואהוב נפשי, בני וחביבי וכו', ברכותי הלכות, אבן העזר, ברכות פי הרביעה, שם הוא מדבר גם כאן העניין הזה, ותדעו איך להתנהג את עצמכם, ותלמדו איך להתנהג עם עצמכם, זאת אומרת שהכוונה להסתכל באמת על הטוב, ולהסתכל וללכת עם הטוב, ואפילו עם רב וכו', שמדובר פה על אחד שכנראה התרחק מהיהדות, והם רצו להרחיק אותו, ורצו להרחיק אותו, כן? ולא לקרב אותו, ותלמדו איך להתנהג עם רב וכו', כי מה שזכר רבי שו בן לוי שיכנס לגן עדן חי, ומה שלמד עם בעלי רעתן. רחמנא ליצלן, בפרט עסק רבנו ז"ל, אינו דבר, אינו דבר. זאת אומרת, בפרט תורתו של רבנו, כן, שהיא תורתו של משיח. היא זה התורה שבעצם משיח מלמד אותם איך מספיק שיש לך נקודה אחת טובה. כן, חבשת נקודה אחת, כבר כל הרעיון נחשב כלל. כן? וכך הוא מלמד אותם, וכל ההתעכבות שאנחנו מתעכבים מתשובה, זה בגלל התפיסה המשובשת הזאת, שהיא מה שמונעת אותנו. כן, אז אני חושב שמצינו את הכל פחות או יותר, כמובן אפשר להרחיב בלי סוף. שלב יותר. כן. ביותר. כן, בעזרת השם. העיקר שבאמת נזכה באמת ללכת עם זה, לראות את הטוב. אתה יודע, ובפרט הרי עכשיו גם בתקופה הזאת, אתה מגלה, בואי נה, עם ישראל, איזה דברים. כל סיפור יותר בצבע מהשני. כן. אנשים לא קשורים, פתאום כאילו לא קשורים. אתה רואה, אחד, מושבניק, חילוני, בלי זה. במסיבה שם ברעים, הוא שמע את מה שקורה שם, והוא יוצא עם הרכב שלו להציל, נוסע בתוך המחבלים, כל פעם נוסע, עושה נגלות, הוא עשה שם מעל 20 נגלות כאילו. כי לא קלטו שהוא יהודי. קלטו, ירו עליו, וזה לא עוצר אותו. הוא הציל 120. 120 זה, והוא אמר עכשיו, תתן לי, נצא את זה אותו. והוא מדבר בשיאה, הנבא והפשיטות, כאילו, זה מובן מאליו. אתה מבין, אוקיי, היית שם ורחת, בסדר, אני מבין. אתה נכנס לתוך התופת, כן, בשביל להציל, ולא להציל את הילדים שלך, אנשים זרים, ולקח בחשבון שעכשיו הם היו שם, אתה יודע,
3,000 מחבלים, עם RPG, עם הקלעים, עם רימונים, עם מלו, כן? אתה נכנס לזה, מה הסיכוי שתצא חי בכלל, כן? מה הסיכוי שתצא חי מכל הסיפור הזה? ולא פעם, ולא פעם, וסיפורים אחד, אתה אומר, מה זה הדבר הזה? פתאום אתה מגלה בעם ישראל איזה דבר. עכשיו אתה שואל, מאיפה זה בא? זה משהו שהיה בפנים. נכון. זה תא רדום, תא טוב, אבל הוא היה רדום. תא טוב, רדום. רדום. עכשיו בא רבנו ואומר לך, בוא תאיר את התא הטוב הזה. תאיר אותו, תתן לו, תשקה את ה... צריך להשקות אילנות. תשקה את האילן. בדיוק, תשקע אותו, תן לו קצת מזון, תחזק אותו, תשמח בטוב הזה, תסתכל בטוב של השני, תתחיל לחיות את הטוב הזה, פתאום אתה תגלה מה זה עם ישראל, אתה תבין שכל יהודי זה חידה שאין לה פתרון, זה דברים מטורפים, ובזה תלויה כל הגאולה, בסופו של דבר, כן? עכשיו, וזה לתת הסתכלות חדשה לגמרי, זה לא להתעלם מהמציאות. זו המציאות האמיתית. הטוב זה המציאות, והרע זה דמיון. הרע זה דמיון, כן? שהוא רוצה כל הזמן להסתיר לנו את הטוב הזה. אז זה... שנזכה בעזרת השם. עומד ועומד, חזק וברוך. שואנו. איזה יופי. אהבתם והתחזקתם מהקצרים? העבירו אותם גם לחברים. כמו שרבנו ציווה לתלמידיו ואמר, אל תהיו עצים יבשים שאינם עושים פירות. ותזכו להבטחת חז"ל שהבטיחו כל המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו. ואם גם אתם רוצים להיות שותפים להשתתף בהפצת הקצרים, וגם תוכלו להקדיש אותם לזכות ולהצלחת ולרפואת עוללו נשמת יקירכם, התקשרו לטלפון המופיע בתמונת הוידאו. ברוכים תהיו, שזכות רבנו הקדוש תגן עליכם. אמן.